שלום, אדרי, תגיד איך קוראים לך? אדרי, איך קוראים לך? קוראים לך? איך קוראים לך? אנחנו רוצים בסרטון הזה, אנחנו רוצים לדעת איך קוראים לך. איך קוראים לך? אתה רוצה את זה? כך. אבל תגיד לנו קודם איך קוראים לך. לנו. ומה השם, ואיך קוראים לאמא שלך? אמא. ואיך קוראים לאבא שלך? אבא. ואיך עושה כבשה? מה? ואיך עושה אריה? ואיך עושה כלב? ואיך עושה חתול? ואיך קוראים לי? לי, כן, איך קוראים לי? שחר. איך קוראים לתמיר?